אז התפשרו שאנחנו נשלם רק את המזון שאוכלים. מה אכלנו? תוצרת גבינה, ירקות ופירות. ודאי שבשר לא. והיינו אצלהם תקופה ארוכה, וב-12 בלילה היו פותחים לנו את הארון מזיזים, הולכים לשאוף אוויר, קצת לשאוף אוויר. כל היום להיות שם במקום כזה, חצי חדר, 5 נפשות, היה קשה מאוד. מה שקרה פה בהמשך, שאיזה רווק יהודי בחור שהסתובב כבר שנתיים בכל מיני מקומות, הגיע לאבא שלי ואומר לו, תשמע, אין לי כסף. אבא שלי אומר, בעיה, נתן לו כסף. לאבא שלי היה כסף. למה? בית מרקחת עבדה. והוא היה תומך בו. יפה מאוד. עד שיום אחד הוא בא עם הנעצים והסגיר אותנו. זו התודה שקיבלנו. והסגיר אותנו, רצו לקחת את אבא שלי בחוץ, ואני חושב שרצו להרוג אותו. אני כתור ילד תפסתי, לא נתתי לו ללכת. אמרתי, אתה לא יוצא. בסוף הם נרגעו, המיסו אותנו על מסעית, ולקחו אותנו לסרט, זה היה מין מחנה מעבר כזה שהגזו את כל היהודים בסלובקיה. בינתיים לא ידענו מה קרה עם המשפחה, ירו בהם, לא ירו. בסוף מתברר, אחרי המלחמה אנחנו לבקר, אז הזקנים כבר לא היו חיים. ורק בת אחת שהייתה גרה איתם, היא הייתה חיה. והיא סיפרה לנו שהם העידו את המסורה מול כיתת יורים, ואומר הקצין, לפני שאתם, אנחנו הורגים אתכם, תנו לנו את הכסף. הבת שלהם אמרה, איזה כסף? הוא לא שלל כלום. הוא היה נותן לנו תרופות, ובגלל זה עשינו לו את הטובה. הצליחה לשכנע אותו, ילדה פיקחית, טוב, תיקחו את המלוכלכים ולא ירו בהם. זה ממש נס מה שקרה לו. מה שקרה בינתיים איתנו, בסרט הפרידו בין גברים לחוט, נשים עם ילדים. אבא שלי היה בכל העניינים ראש קהילה, הוא ידע שבפולין לוקחים את היהודים למשרפות. ובמיוחד ידע ילדים, נשים וכאלה שלא מסוגלים לעבור. נתנו להם 10 דקות להיפגש, פעם אבא עם המשפחה, והוא נורא בכה. הוא ידע שהוא יחיה ואנחנו לא נחזור. ערב אחד צעקות של הגרמנים, לקחו אותנו לרכבת, צעקות נוראיות. רכבת בהמות, הכניסו אותנו, כל רכבת 50-60 איש, באמצע חבית לשירותים, והחליטו, התוכנית הייתה לקחת אותנו לפולין, למשרפות. בינתיים הרכבת במקום מזרחה, ראינו שנוסע מערבה כל הזמן. לא הבנו, מערבה. נסענו ככה 3 שבועות כמעט, הגענו לברגן-בלזן, זה בצפון גרמניה, בין המבורג והנובר. מתברר שרצו לקחת אותנו, אבל בנות ברית הפציצו את פסי הרכבת ולא יכלו להגיע לאושוויץ. זה לא יסתדר להם. הגענו לברגן-בלזן בלילה, צעקות נוראיות עוד פעם, הכניסו אותנו לצריף, לא הבנו מה קורה איתנו. מחרת בבוקר אנחנו רואים שאנחנו מגותרים עם גדר, ומסביב כולם עם פסים כאלה, כמו שהלכו בסוהם. ועושים להם מסדר, הם קראו לזה אפל. זה לקח כמה שעות עד שלא מתו מהקור, זה היה בחורף.
לא היה מה זה ללבוש, זה משהו דק, כזה עם נעליים. אחרי כל מסדר כזה, לפחות 10-20 איש היו מקום נפטרים. המקום שהיה, אנחנו ראינו, מולנו היה חדר שאוספים את כל המתים, ובצד שמאל היה בית חולים. כמה היית? הייתי בן 9 ו9.5 כבר, והמצב היה נורא קשה. לא ידענו מה יביא עוד דקה. אמא שלי רצתה לעזור לנו, אוכל לא היה. היא מביא לנו פעם ביום. עשת איזה מרק, אני בקושי היה פעם איזה תפוח קטן בפני משהו. והיא תמיד התנדבה לקחת את האוכל, שתוכל משהו לדאוג לנו. נוסף לזה, היא הלכה לכל מיני מקומות לבקש עוד אוכל בשבילנו. בקיצור, המצב היה כזה, שאנחנו התחלנו להוריד במשקל. אני הגעתי בערך ל-20 קילו. כל הצלעות אפשר היה לראות, ולא יכולנו כאן לעמוד על הרגליים. זה היה מצב נוראי. היינו כמה חודשים ככה, עד שלילה אחד, בוקר קמים, ורואים שהצבא הגרמני לא נמצא. נמצא במקומו ורמאכט. ורמאכט זה היה הגה שלהם. הם החליפו גם בלילה. וזה מה שראינו. בהמשך ראינו דגל אנגלי. ראינו דגל אנגלי, לא הבנו למה לא באים האנגלים, לא נכנסים. לקח להם 3 שבועות עד שנכנסו למחנה ברגן-בלזן. למה? הייתה לנו אפידמיה חזקה מאוד. הם פחדו להידבק. הם נכנסו עם מסכות, עם 14 אמבולנסים, עם רופאים. הם לקחו כל אחד את הבגדים שלו, הורידו, זרקו, ידיתי, שמיכה, ואת הצריכים הם שרפו אותם. היום אין שום דבר שם, רק מצבה, שאני הייתי אבא בן. בקיצור, לא יכולנו לעמוד, איפה העבירו אותנו? לבניינים של אס, שהיו גרים החיילים והקצינים. שם עברנו לגור, זה היה בניינים. הם התחילו לתת לנו אוכל קצת והכל. למזלנו, אמא שלנו, היה לה שכל וגם מבינה ברפואה, לא נתנה לנו לאכול, אלא כל פעם קצת. אלה שאכלו מהר, לפח להם בטן פה, התפוצצו ונפטרו. כשראו אוכל אחרי רב כל כך הרבה שנים, אז איך אומרים, התחילו לאכול. בכל אופן, בקשר לברגן-בלזן, אמרתי שנכנסו אמבולנסים בזה. ברגן-בלזן, אחד האנשים שמוכר לנו היה קצין אנגלי, יהודי, בשם הרצוג. זה של הנשיא. הוא נכנס ביניהם. התחילו לבוא לבקר מכל מיני מדינות, שמו קונסולים ממש שנוכל להירשם, לחזור כל אחד למדינה שלו. פה קרה שם משהו מעניין. אנחנו קיבלנו דיסק אינפורמציה שאבא שוחרר והוא מחכה לנו. היינו בטוחים שזה נכון. בינתיים נשארנו עוד שמה, התחילו לבוא כל מיני דמויות, ביניהם הגיע דוד בן גוריון. דוד בן גוריון הגיע, מה שהוא ראה הוא הזדעזע. הוא אומר, שואה לא תהיה עוד פעם. הוא חזר משם לארץ, סיפר את זה למועצה, שבהמשך זה הממשלה. כל מה שקרה, אותו רגע שהתמנה ראש ממשלה, הוא אמר שזה לא יקרה פעם שנייה, חייב להיות פה כור אטומי.
ואז היה לו איזה בחור צעיר בשם שמעון פרס, שהיה עוזר לו. איך עושים את זה? לקחו את המצטיינים ממכון ויצמן, שלחו אותם בערך 3 שנים ללמוד את כל הנושא האטום, חזרו, איפה כסף? זה לא פשוט. פנה לרוטשילד ופנה לכל העשירים בעולם והצליחו להשיג כסף ולבנות את הכור אטום. והוא אמר, אני רוצה לדעת מעקב. אחרי 2-3 באו אליו, אמרו לו, יש לנו כבר 2 פצצות אטום לבן גוריון. כמה יש היום אני לא יכול להגיד לכם, אני אמנע מזה. בקשר לחבר'ה האלה, הוא נפטר, אמא נפטרה. הילדה הזאת בצד ההוא, היותר צעירה, הייתה חיה. ואחרי שהתחלף שם שלטון קומוניסטי, החלטנו, אחי ואני, לחפש את אלה שהיינו אצלם בבונקר. לא סיפרת שעליתם לארץ? מה? לא סיפרת איך עליתם לארץ? עוד לא. בקיצור, לא יכולנו למצוא את המשפחה הזאת. למה? שם מיכאליק זה כמו אצלנו כהן או לוי. התחלנו לחפש אותם בלי סוף. לא הלך לנו. אחד אמר לנו, על יד בית מרקחת שלכם יש בית אבות, תיקחו אחד מבוגר, מעל 90, ותשאלו מה היה פה, אולי יכל לעזור לכם. לקחנו אותו, באנו לאיזה מושב, הביאו אותנו, היינו שמה, דיברנו איתם, אמרו לנו, זה לא אנחנו מסתובבים. אבל איתי בכיתה הייתה אחד, כן, בכלל. אני יודע שהנכד של הגן בהצטלבות זאת וזאת. איפה נדף? אז הזקן הביא אותנו להצטלבות, הנכד ראה שאנחנו באים, ישר ידע מי אנחנו. למה שם על כל אוטו כתוב, אוטו מוזכר היה, ברטיסלבה, אז ידע שזה לא אוטו מקומי. הוא יצא החוצה, הוא אמר, נכון, אמא שלך היה שלך כל שנה נקני, זהו, ידעתי בדיוק מה היה. אמרנו, אבל אנחנו רוצים לראות את דודה שלך, שהיא הייתה גרה שמה, רוצים לפגש איתה. רגע, פה אנחנו רואים בונקר שמיכאליק, שכבר חשש שהמצב נהיה יותר גרוע, הוא בנה בונקר. זה הנכד. כאן איתי ועם אחי. לא רואים את הבונקר. אנחנו בבניית בונקר, אחי בצד שמאל, אני צד ימין, ועל ידי אני מחבק את הנפש שלהם. פה אנחנו רואים את האנדרטה של ברגן-בלזן, שאמרתי ששרפו את כל הצריפים בגלל האפידמיה, ואנחנו שוחררנו ב-15 לאפריל 45. כאן אני עם אחי אחרי המלחמה, מצולמים. כן, אחי ואני מצולמים אחרי המלחמה. חליפה יפה. פה יש קטע מעניין. אנחנו מצאנו את הבת שלהם שהייתה בצד השני, היינו צריכים את הקצה השני של המדינה, והיא כבר ידעה מהנכד שאנחנו מחפשים. באמצע היא יושבת,
ומספר לנו את הסיפור, איך שתפסו אותנו, כל הפרטים, היא כבר הייתה בת 20. ממנה קיבלנו כל האינפורמציה שיש לנו היום. ואמרנו נשאר בקשר. שבועיים אחרי שחזרנו לארץ, אנחנו מקבלים דרך פקס שהיא נפטרה. אני רוצה להגיד לכם, אני ואחי היינו בשוק, לא ידענו מה לעשות. חשבנו לתת להם חסידי אומות העולם וכך הלאה. בכל אופן, נסעתי ליד ושם וביקשתי עכשיו ששלושה, אבא, אמא והיא, שהיא הייתה עושה הרבה, הייתה עושה את הקניות, שלא ידעו, יש הרבה אנשים, שיכירו בהם כחסידי אומות העולם. והצלחנו, ואמרו לנו, יהיה טקס. איפה יהיה טקס? היות ונפטרה, הטקס יהיה בעיר הבירה בסלובקיה, בברטיסלבה, במשכן הנשיא. נסענו, אחי ואני, כן, למשכן הנשיא, זה השגריר שלנו, תקווה. ושם היו 4 רשתות טלוויזיה, הסריטו הכל. אז אחי דיבר שם עם המנכ"ל של משרד החוץ, שהכרנו אותו כשהיה פה בארץ שגריר, וביקש שאני אוכל לדבר בשם הניצולים. דיברתי בסלובקית, אבל היה לי כתוב בעברית. רגע, סליחה, אתם הגעתם לארץ כל המשפחה? לא, תכף אני אגיע לזה. רגע, הוא יחזור לזה, הוא פשוט... עכשיו, מה שקרה, שהיה טקס. המשפחה הזאת התפזרה בכל הארץ. אז חלק גדול הצליחו להגיע, יש כמה שלא הצליחו, וסגרו את כל השערים. אז ביקשתי לפתוח מסעדה יהודית, וקראתי לשגריר שלנו, וזה הבת שלה, של הילדה, ולחץ להם יד ודיבר איתה והצטלם איתה. מאוד מחמד. כשגמרנו את הטקס הזה, לקחתי אותם למסעדה עם אחי, ונתנו להם מה שאתם רוצים, סגרנו את המסעדה. בתקופה הזאת, איך אומרים, כסף עוד לא היה שווה הרבה שם, קורונה, והארוחה הייתה אולי עולה מקסימום $15. היה שם אפילו אחד ששתה 26 כוסות יין. וכל הסבתות האלה צלצלו, ברו נכדים, וכל פעם היה יותר ויותר. עכשיו, אלה שלא היו בטקס, רצו לדעת מה קורה. אז שלחתי את מנהל המסעדה הביתה, הוא הביא את הווידאו, והוא ראה את כל הטקס, אלה שלא היו. עכשיו נשאר עוד בעיה, מה לחלק להם מתנה. צלב אני לא אתן להם. אשתי הציעה לי, ראינו נרות עם 4 שערים של ירושלים, וזה יכול להתאים. לקחתי 2 קרטונים כאלה, ולקחתי יוצא איתי. וכשהיינו במסעדה, כל אחד קיבל כזה נר. אהרון, עלייה לארץ, העלייה. אהרון, תחזור לשורנה. טוב. עכשיו, 1948, לא, אתה לא אומר שחזרתם הביתה מהמחנה. חזרנו הביתה, בגרמניה, היינו בסלובקיה. ואבא לא היה. אבא לא חזר, אמא שלי ניהלה את הבית מרקחת, ו-48 היה מהפך גדול. עלו הקומוניסטים לשלטון, ואז החליטו שכל הילדים מוצאים מהמדינה, המבוגרים יכולים דרך הגבולות, יכלו לעבור. היה שם בן אדם בשם
רב שמפר בלונדון. היה לו השפעה מצוינת באנגליה. הוא היה בא למשרד החוץ, אומר, אני מחר בבוקר עושה 200 פספורטים. וקיבל. ואז כשהגענו ברכבת, בגבול, לא ראו זה, ספרו פספורטים וספרו ילדים. כך זה היה. מה הוא עשה איתנו? דרך אגב, אנחנו ראינו אחרונים שהציל, במלחמת העולם השנייה הציל הרבה ילדים בכל מיני מדינות באירופה. הדבר היחידי של בריטניה לא יכול היה להציל רק ילדים, מבוגרים לא נתנו להם להיכנס. למה לא נתנו להיכנס? היה שם שגריר של ארצות הברית בשם קנדי, אבא של הנשיא קנדי, ובאו אליו קהילה וביקשה לנו פספורטים שיוכלו לצאת לארצות הברית. אני לא מוכן וגירש אותם. טוב, מה עשו? יהודים קנו ספינה, נכנסו לספינה, לקחו אונייה פרטית ונסעו לאמריקה. כשהגיע לאמריקה, הוא צלצל קנדי הזה, ולא נתנו להם להיכנס, התחילו לירות עליהם. לא הייתה ברירה לספינה, היא הסתובבה וחזרה לאירופה. באירופה שהיא חזרה לאנגליה, חיכו להם גרמנים ושלחו את כולם לאושוויץ ולמשרפות. זה עשה קנדי. באו ראשי קהילה של בריטניה, אמרו לו, מה שאתה עשית זה מעשה נוראי, מיום זה כל המשפחה תהיה מקוללת. אנחנו יודעים את זה. הרגו את ג'ון קנדי. שומעים. רב שמפר הוציא ילדים לאירלנד, היה שם מבצר בשם קלונינג קאסל. קלונינג קאסל, היינו שם לאיזה 143 ילדים, ילדות, היינו לומדים, דאגו לנו לאוכל, דאגו לאכול, היינו שם שנה שלמה. פשוט לא היה שייך לאיזה יהודי, והוא קיבל את זה לשנה, והוא דאג למורים, אם זה חשבון. דרך אגב, אחי, לא מזמן, הוא ביקר שם לראות את זה. שם גם עשה כל אישה אחד. היינו שם שנה, אחרי שנה אמרו, אין המשך. מי רוצה לעליית הנוער? עכשיו, אנחנו רוצים לעליית הנוער. טוב, הביאו אותנו ללונדון, עליית הנוער, ונרשמנו לארץ לעלות. מה שקרה, שאותם הילדים שהיו קלונינג קאסל, קבוצה גדולה מאוד נשארה בבריטניה. אפילו הם עשו מפגשים, דינר, קראו לזה. הוציאו גם עיתון. ואנחנו הצלחנו לארץ להגיע עם עליית הנוער. אתה ואחיך. אתה ויהודה. אני ואחי. שנינו עלינו, הרבה לא עלו. אפשר להגיד הרוב לא עלה, נשאר שמה. הגענו לארץ לעליית הנוער, הביא אותנו למוסד תל אריש לעליית אבו כביר היה. היינו קבוצה הראשונה שהקימה את המוסד הזה, נשות מזרחי. אחרי חודש בערך הגיעה אימא לארץ, ואז ראינו אותה ונפגשנו איתה. הייתה פה טרגדיה גדולה שהגענו. אותי שמו בתל אריש
על יד יפו שם, ואחי בירושלים, בגלל הגילאים. והוא בכה משהו, הוא היה תלוי בי, אני הייתי האח גדול. אז זו הייתה טרגדיה, אז רק נפרדנו בתקופה הזאת, שהוא בירושלים ואני הייתי בתל אביב. אחרי שגמרנו שמה, התחלנו ללמוד. נכנסתי, מה יש פה? להיות באירלנד ששיחקנו. אין יותר אהרון. זה קבוצת כדורגל באירלנד ששיחקנו. ופה בסוף אני התגייסתי לצה"ל ונשארתי בקבע. תמונה הבאה זה משפחה. היום אשתי יושבת פה נעמי, התחתנתי שהייתי בצבא. יש לי שני ילדים, את פה יושבת. יש לי 3 נכדים, ביניהם יושב פה נכד ששירת בדובדבן, לא סבד היה, אריאל קום. מה היית? מפקד דובדבן. זה הנקמה שלנו בנאצים. כך אני רואה. אם מישהו רוצה שאלה? אם מישהו רוצה לשאול, אני... כמה היית? בריאים ורק נחת. 9:30.